אין דבר משמעותי יותר מתצוגה מרוכזת של הפיתוחים הטכנולוגיים המתקדמים והעדכניים ביותר בעולם, והם פה, כאן אצלנו בבורסה. חלקם של הפיתוחים הם של אנשי טכנולוגיה, אבל רובם הם של יהלומנים שברבות הימים הפכו גם לאנשי טכנולוגיה ופיתוח, ואין שום ספק שבתחום הזה אנחנו מובילים בצורה חד משמעית. בשבילי זו זכות גדולה לבוא לבקר אתכם. בורסת היהלומים היא מוסד ותיק, מפואר, מרכז עולמי, ועל כך תבורכו שאתם ממשיכים לשמור על המוסד הזה כמרכז עולמי במדינה שהיא לא הכי בטוחה בעולם, אבל המקום הזה הוא באמת מקום בטוח. תודה רבה פרופסור שכטמן. רבותיי, יריד נפתח בירה בבקשה.